אהלן, שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-Level B, רמה B. דבר ראשון, כל הכבוד, סחטן, שהגעתם לרמה B, זה אומר שהתקדמתם. זה אומר שעכשיו העברית שלכם טובה יותר ממה שהיא הייתה. זה אומר, האמת, כשהתחלתם, בהתחלה, לא ידעתם בכלל עברית. עכשיו אתם יודעים קצת עברית, והתקדמתם. אפשר להגיד שעליתם שלב, עליתם דרגה, עליתם רמה, עליתם קומה, שלב כמו בסולם, עליתם שלב, סולם. לסולם יש שלבים, אלה השלבים של הסולם. עליתם שלב בסולם, עליתם שלב, עליתם קומה כמו בבניין קומות, בניין קומות, עליתם קומה, עליתם קומה, עליתם שלב, התקדמתם. כל הכבוד. בסרטון הזה אנחנו נעשה היכרות קצרה. היכרות זה כששני אנשים נפגשים, וכל אחד, כל צד מספר על עצמו. צד, שני צדדים. יש ביטוי שאומר שני צדדים למטבע. מטבע. למטבע יש שני צדדים. למטבע יש שני צדדים. צד אחד, צד שני. שני צדדים. אז היכרות זה כששני צדדים, שני אנשים נפגשים, וכל צד מספר על עצמו, איך קוראים לו, איפה הוא, אומרים נעים מאוד, היכרות. אז אנחנו נעשה היכרות קצרה, ואני גם אספר על הערוץ. בואו נתחיל. אוקיי, אז אני איטיאל, השם שלי איטיאל, ואני גר בישראל, בירושלים, עיר הבירה של ישראל. עיר הבירה זה העיר המרכזית של המדינה. בדרך כלל היא גם מתוירת יותר, יש שם יותר תיירים. תיירים. בדרך כלל בעיר הבירה יש יותר תיירות. מגיעים תיירים, בירושלים לדוגמה יש את הכותל המערבי. זה מקום שאפשר לתייר בו. איפה עוד אפשר לתייר בירושלים? בעיר העתיקה. העיר העתיקה, פה הכותל, כיפת הזהב. איפה אפשר לראות את העיר העתיקה? פה זה חלק מהעיר העתיקה, בירושלים. בכל מקרה, מתוירת יותר, עיר הבירה. עיר הבירה של אנגליה זה לונדון, של יפן זה טוקיו. אני אבקש מכם בסוף הסרטון, שגם אתם תכתבו למטה בתגובות, מי אתם, מאיפה אתם, מאיזו ארץ, מאיזו עיר, למה אתם רוצים ללמוד עברית, אוקיי? וכל דבר אחר שנוכל להכיר קצת, להכיר אחד את השני. זה הערוץ שלי, Hebrew Comprehensible Input. פה אני כמובן אלמד עברית, זה מה שאני עושה פה. הסיבה שקראתי לזה Comprehensible Input,
זה בגלל שזאת השיטה שבה אני אלמד. סטיבן קרשן, זה הבחור הזה, הוא בלשן אמריקאי. בלשן זה מקצוע. זה אדם שחוקר שפות. שנייה, אני אראה לכם לחקור, אם אתם לא מכירים את המילה. לחקור, חוקר. חוקר. כן, כמו שרלוק הולמס, שהוא בלש חוקר. אז בלשן זה אדם שחוקר שפות. זה סטיבן קרשן, הוא בלשן. הוא חוקר שפות. זה מקצוע ממש כמו שנגרות זה מקצוע, כן? נגרות זה אדם שהמקצוע שלו זה לעבוד עם עץ. הוא עובד עם עץ, זה המקצוע שלו, נגר. איזה עוד מקצוע אני יכול להביא לכם? מהנדס בניין. מהנדס בניין, זוכרים בניין קומות? אז זה גם מקצוע. אז סטיבן קרשן הוא בלשן אמריקאי, חוקר שפות, והוא המציא את השם הזה שנקרא Comprehensible Input. זאת השיטה שבה אני אלמד כאן עברית. שיטה, הכוונה, דרך, מתודה. כל דבר שעושים, יש כמה דרכים לעשות את אותו דבר. כמה אפשרויות. מתודה זו דרך מסוימת לעשות משהו. אז המתודה, השיטה שפה אני אשתמש כדי ללמד עברית, זו השיטה Comprehensible Input. ובגדול מה שזה אומר, השם המפוצץ הזה, זה פשוט ללמד שפה בשפה. כלומר, לדוגמה, אני מלמד עברית, אני מלמד אותה בעברית, בשפה העברית. ועל ידי תמונות, על ידי הקשר. כלומר, אם אני מדבר על סטיבן קרשן, אני מראה אותו. אם אני מדבר על דרך, אני מראה אותה. בדרך הזאת, אני מדבר, ואתם, גם אם אתם לא מכירים את המילה דרך, לדוגמה, אתם לא יודעים מה זה דרך, אתם לא מכירים את המילה, אבל אתם מבינים. וכשאני מדבר, גם אם אתם לא מבינים כל מילה, אתם לא מבינים כל מילה. כל מילה שאני אומר. אבל אתם מבינים את המסר הכללי, בגדול. בגדול אתם מבינים מה אני רוצה להגיד. זה comprehensible input. אתם מבינים בגדול, לא כל מילה, ובצורה הזאת המוח שלכם לבד קולט את השפה, קולט מילה פה, מילה שם. לבד הוא לומד את השפה. כן, המוח. אם אתם לא מכירים את המילה המוח, מוח. יש לנו בתוך הראש מוח. המוח לבד מתחיל ללמוד את השפה. בגלל שזה בצורה של מסרים שמבינים. מה זה מסר? מסר זה, לדוגמה, בהפגנה יש שלטים. על השלט כתוב כל מיני מילים, אבל השלט בא להגיד מסר. הוא רוצה להגיד איזה מסר. זה מסר. כלומר, איזשהו רעיון שרוצים להעביר. גם כששולחים הודעה בפלאפון, הודעת טקסט, בעצם מעבירים מסר, כן? אפילו בעברית,
להודעות SMS בעברית, לא כל כך משתמשים בזה, אבל זה גם נקרא מסרונים, מלשון מסר. אוקיי, אז זה בגדול השיטה. כשמבינים בגדול את המסר, לא כל מילה, המוח לבד מתחיל ללמוד ולרכוש את השפה. מתחיל ללמוד ולהבין את השפה. זה השיטה Comprehensible Input, וזה מה שאנחנו נעשה פה. אז עכשיו, מצוין. עכשיו אני אבקש מכם, בבקשה, למטה בתגובות תכתבו מי אתם, מאיפה אתם, מאנגליה, צרפת, ספרד, מאיזה ארץ, איזו עיר, למה אתם רוצים ללמוד עברית, תספרו את הסיפור שלכם, שנוכל ככה להכיר. להתראות בסרטון הבא. תודה רבה.